עכשיו אנחנו לטרור החקלאי, גם בסוף השבוע האחרון, הצתות ונזק גדול לחקלאים. שני אירועי הצתה, החמור בהם בבקעת הירדן עם נזק של מאות אלפי שקלים. וכמו תמיד, יש גם את השורה הלקונית שאומרת, המשטרה או מכבי האש פתחו בחקירה. חבר הכנסת איתן ברושי איתנו, שלום לך. שלום וערב טוב לך ולמאזינים ולצופים. חבר הכנסת ברושי, המחנה הציוני, יושב ראש שדולת החקלאים בכנסת, אתה מגדיר את האירוע הזה, את האירועים האלה שמתרחשים בצפון בשבועות האחרונים כטרור לאומני. תסביר לנו מדוע. קודם כל לא רק בצפון, ואני אומר למה זה טרור לאומני, כי התחלנו בפשיעה חקלאית, כלכלית, ועברנו לטרור כי על פי הכוונות והיכולת, ובעיקר על פי התוצאות, זאת פגיעה ביעדים לאומיים, בהקטנת מספר החקלאים, 250 אלף דונם ננטשו, יש פחות ביטחון מזון, יש פגיעה בכוחות הביטחון שעסוקים במקום בשאלות המרכזיות, בלרדוף אחרי גנבים ומציטים. הטרור הזה מצליח, הוא משרת מטרות שאנחנו חושבים שהן פוגעות בביטחון המדינה, okay. על במובן הרחב של המילה, ולכן זה טרור לאומני, צריך להגדיר אותו ככה, צריך להילחם בו כמו שנלחמים בטרור לאומני, וצריך לפצות את החקלאים כמו שמפצים במסגרת הפיצוי למי שנפגע מטרור לאומני. טוב, תכף נדבר על שאלת הפיצוי, אבל עוד מילה על ההגדרה הזו, כי בעצם חלק מהחקלאים בצפון שנשאלים לגבי החשד שלהם, למי ביצע את אותם פשעים, לא מפנים אצבע מאשימה לשכנים הערבים שלהם, נניח, אם אתה מגדיר את זה לאומני. אנחנו לא משטרה ולא שבק, ואני לא חושב שתפקידנו לסמן את המטרות. אנחנו צריכים לבוא ולומר שאלפי תיקים נפתחים ואחוזים בודדים מגיעים לכתבי אישום. מי שנכשל כאן זה קודם כל גורמי המודיעין. ישראל הוכיחה שיודעת להגיע לכל מקום בעולם כדי לטפל במי שמרים יד על יהודי או ישראלי. לא יכול להיות שאנחנו לא מסוגלים להשתלט, לפחות ברמה המודיעינית, על הסביבה הקרובה ביותר למרכזי האוכלוסייה. זה לא רק בגליל ולא רק בנגב, זה גם באזורים נוספים. ולכן יש פה כישלון, קודם כל של המשרד לביטחון פנים, שעם כל הכוונות הוא לא מצליח. יש כאן כישלון של משרד המשפטים שלא מצליח לתקן חקיקה, לא מגדיל את האכיפה ואת האנישה. יש כאן כישלון של משרד האוצר שלא פותר ולא בצדק. בעיה לא גדולה של 60 מיליון שקלים, כן. כדי לאפשר לקרן נזקי טבע שהיא ממשלתית, לבטח את מה שאף חברה לא מוכנה לבטח. ויש כאן כישלון גדול שמשרד החקלאות פיתוח הכפר, שהוא לא מסוגל לגייס את הממשלה למאבק בטרור. והאם מעבר לכל הפעולות האלה, האם מעבר לכל הפעולות האלה שאתה מונה, חבר הכנסת ברושי, האם לדעתך צריך בין היתר לשנות את הוראות הפתיחה באש נניח, כך שיתאפשר לחקלאים לפעול באופן נחרץ יותר, כדי להגן על הרכוש שלהם, על האדמה שלהם? לפי דעתי לא צריך לשנות הוראות פתיחה באש, צריך רק לומר שצריך לתת אחריות לגורמים באזורים. תראה, בחודשים האחרונים היו ארבע מקרים של ירי, של חקלאים ומתיישבים באזורים שונים. כתוצאה מזה פגעו, הרגו, גירשו, שודדים וגנבים. אף אחד שהשתמש בנשק, הכל נשק חוקי, לא נקרא ולא לקחו לו את הנשק ולא העמיד אותו לדין. לא יכולה להיות הפקרות כזאת של פרוטקשן, של השמדת שדות ויבולים, של שריפת ציוד ומכונות, וכאילו אין פה מדינה ואין פה ממשלה. אנחנו ניקח את החוק לידיים אם מסתבר שהממשלה החליטה להפקיר את גורלנו. הממשלה לא שומרת על החקלאות ולא מגינה על החקלאים. מה זה אומר לקחת את החוק לידיים? תסביר לנו. זה אומר שיש לנו בכל מועצה אזורית עשרות ומאות נושאי נשק ברשות ובחוק, שהם חלק ממערך של משמר הגבול וחלק זה מסגרות אחרות. יש בכל מועצה קבט, יש בכל יישובי המרחב הכפרי נושאים באחריות לביטחון. אנחנו יודעים איך להגן על עצמנו. היינו בכל הקרבות, בכל המלחמות, בכל החזיתות, לא נעמוד חסרי אונים מול מי שהחליט לחסל את החקלאות ואת ההתיישבות, ומול ממשלה אטומה שרוצה ליישב את הארץ מהים עד הנהר, אבל בדרך מחריבה את מה שביניהם. טוב, לא נאשים את הממשלה בהצתות האלה. חבר הכנסת איתן ברושי, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה רבה לכם.